אור החיים הקדוש, פרשת תולדות, פרק כ"ה, פסוק ל"ד. ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים, ויוכל וישת ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. אומר אור החיים הקדוש, ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה, פירוש התורה מעידה עליו שביזה הבכורה בדעתו, ולזה לא הספיק לומר ויבז וחוזר על עשיו האמור בסמוך והבן. אומר אור החיים הקדוש, וכרגע הוא נסיים, וכוונת הודעה זו וכוונת הודעה הזו לומר גם בלא טעם דלעונסו גמר, כי בעיניו בזויהים ומחור עם קרנה בדבר מה, הגם שלא היה צריך להשים נפשו וגמר הוא מקנהם. אומר אור החיים הקדוש, הוא עומד פה על דקדוק, הרי כתוב ויעקב נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים ויוכל ויש ויקום וילך ויבז את הבכורה, ככה צריך להיות כתוב. למה הוא כותב ויעקב נתן לעשיו, מזכיר את השם שלו, לחם ונזיד עדשים ויוכל ויש ויקום וילך ויבז עשיו? למה עוד פעם עשיו? למה לא מספיק ההזכרה הראשונה שהוא נתן לעשיו לחם ונזיד עדשים ויקום וילך ויבז את הבכורה? הרי אני מבין שבעצם על מי הוא מדבר, הוא מדבר על עשיו. לכן באור החיים הקדוש הוא אומר, פירוש התורה מעידה עליו שביזה הבכורה בדעתו, עשיו ביזה את הבכורה, ולזה לא הספיק לומר ויבז וחוזר על עשיו האמור בסמוך והבן. התורה באה ואומרת לך, אני מגלה לך צפונותיו של עשיו, ויבז עשיו את הבכורה. זאת אומרת, הוא רוצה לבוא ולומר, אם היה כתוב את הויבז את הבכורה על לפני כן, אז הייתי אומר, תראה, עשיו הרי היה רעב, וכיוון שהוא היה רעב הוא שילם בבחורתו עבור האוכל, ובעצם המעשה הזה, מה זה מראה ביחס הבחורה? זה מראה על ביזוי. בא ואומר לך, לא, תדע לך שעשיו אחרי שכבר היה סבא, אחרי שכבר סיים, פה חל ביזוי חדש של הבחורה. פה כבר אין את הנקודת זכות להגיד, תשמע, בן אדם היה רעב, אז הוא ביזה את הבחורה במעשהו. הוא אומר לך, לא, בדעתו, אחרי שהוא גמר את האוכל, הוא הלך וביזה אותה. הדגיש את הביזה. בדיוק. ולכן אומר, עשיו, עוד פעם, זה לא העשיו שלפניכם. זה כאילו עדות חדשה על העשיו של אחרי האוכל, שגם אז הוא כבר שבע, אומר את התורה, הוא ביזה את הבחורה בדעתו. זה מה שאומר, בכוונת הודעה זו לומר, גם בלא טעם דלעונסו גמר, כי בעיניו בזויהי. גם בלי הטעם שתגיד, תשמע, זה היה, הוא היה אנוס, הוא אומר, לא, הוא הוכיח בזה, אחרי האוכל, הוא ביזה אותם. הוא מחור עם קרנה בדבר מה, הגם שלא היה צריך להשיב נפשו, וגמר הוא מקנה. גמר הוא מקנה הכוונה, כי האורחה עם הקדוש לפני כן, הדיון שלו היה, איך מועיל הקניין, הרי זה קניין לעונסו. זה מה שדיברנו שנה שעברה, הרי הקניין הוא לעונסו, אז איך הקניין תופס? אז לכן הוא בא ואומר, במדגיש לך, תדע לך, גם אחרי האוכל גמר הוא מקנה. זה היה ביזוי מוחלט. אם זה היה אחרי האוכל, הוא אומר, גנבת אותי, גזלת אותי, היה מקום לבוא ולהגיד, תשמע, זה לא הוגן מה שהוא עשה. אבל פה, כיוון שגם אחרי האוכל הוא מבזה, אז יש פה הסכמה ברורה למחירת הבכורה, גם כאשר אתה כבר שבע. זה כתוב את זה אחרי ויוכל ויש. בדיוק כך. ולכן הוא מזכיר ויבז עשיו את הבכורה. מזכיר את שמו של עשיו כמעשה חדש. פרק ו' פסוק א'. ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון אשר היה בימי אברהם. וילך יצחק אל אבי מלך, מלך פלישתים, גררה. וירא אליו השם ויאמר אל תרד מצרימה. שכון בארץ אשר אומר אליך. גור בארץ הזאת והיה עמך ואברכך. כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האלה, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך, והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האלה, והתברכו בזרעך כל גוי הארץ, עקב אשר שמע אברהם בקולי, וישמור משמרתי מצוותיי, חוקותיי ותורותיי. עוד מעט אבימלך היה צדיק לו. מה? עוד מעט אנחנו נראה. אומר האור החיים הקדוש, פסוק ב'
וירא אליו השם, ויאמר אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אומר אליך. נתכוון לומר סתם, לקבל עליו אמרי קדוש אל המקום אשר יאמר אליו, הגם שיהיה הפך רצונו, וליטול שכר על הדבר. כי רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ידידיו, וכן הוא אומר אל הארץ אשר הראקה, וסמוך הזכירה לו דכתיב ללכת ארצה כנעם. אורחיים הקדוש יש לו פה קושייה בפסוק. השם, וירא אליו השם ויאמר, אל תרד מצרימה, שכון בארץ אשר אומר אליך. ולאחר מכן גור בארץ הזאת. זו כפילות מיותרת. אם יש מקום מסוים שאתה רוצה לבוא ולומר לי איפה להיות, אם אתה רוצה להגיד לי איכן להיות, אז לכאורה, תכתבו את זה. לא, לא מת... החשבון הוא כזה, אם אני אומר לך מהו המקום ואני אומר לך הארץ הזאת, זה בפסוק ג' גור בארץ הזאת, אז למה הוא אומר לו שכון בארץ אשר אומר אליך? רגע, אני עכשיו רוצים לבאור חיים, לא נכנס עכשיו להסביר את ההבדל בין גור לשכון. האור חיים הקדוש עומד על הנקודה אחרת. למה בהתחלה אמר בארץ אשר אומר אליך? הוא לא אומר מהי הארץ, ואחרי זה אומר שכון בארץ הזאת, גור בארץ הזאת. אם אתה רוצה להגיד לי את המקום, מההתחלה תגיד לי את המקום. או שתדבר רק פעם אחת, שכון בארץ הזאת. מה זה אשר אומר אליי? אני אגיד לך איפה, אחרי זה אומר לו, הארץ היא הארץ הזאת. מה, כי יכול השם לא להחליט? גם אצל אברהם הוא עושה. יפה מאוד, זה מה שהוא בא ואומר כאן. זה מה שאומר אור חיים הקדוש, להתכוון לומר סתם, שכון בארץ, שכון בארץ אשר אומר אליך זה סתם, סתם דבריו מבלי להגיד באיזה ארץ. למה? לקבל עליו אמרי קדוש, שיקבל עליו יצחק את מה שהקדוש ברוך הוא יאמר לו, אל המקום אשר יאמר אליו, הגם שיהיה הפך רצונו, וליטול שכר על הדבר. אם לא אומרים לי לאן הולכים, ואני עכשיו שומע ואני גומר בדעתי, לאן שיאמר לי השם אני הולך על עיוור. פה אני אקבל שכר הרבה יותר גדול מאשר השם אומר לי, תלך לארץ פלונית, ואז אני הולך כי השם אמר לי ואני יודע מהי הכתובת. כשאני לא יודע מהי הכתובת, ואני אומר לאן שהשם ישלח אותי אני מוכן ללכת, פה אני מקבל שכר עצום על עצם ההסכמה ללכת גם לבלתי נודע. וכן הוא אומר, אל הארץ אשר הראקה, וזה מה שכתוב אצל אברהם אבינו, בדיוק כך. לך לך וארצך ומולדתך ומבית אביך, אל הארץ אשר הראקה. למה לא תגיד לו מהתחלה לארץ ישראל? אומרים חזל, זה חלק מהניסיון. לא גילה לו את המקום. עד שהגיע לשם, לא גילה לו את המקום. למה? רצה השם לתת לו שכר, ליטול שכר על הדבר. השם רצה לזכות את יצחק, רצה לזכות את אברהם, שיקבלו שכר על הדבר, ולכן הוא לא מגלה לו מיד, ועל ידי זה זה מגדיל את הניסיון, שהוא מקבל את דבר השם גם מבלי ידיעה, ועל ידי זה יכול לתת לו שכר. וסמוך הזכירה לו דכתיב ללכת ארצה כנען. אומר גם אצל אברהם, אתה רואה, כמו אצלנו, שאומר לו גור בארץ הזאת, בסמוך הוא מזכיר. גם אצל אברהם, בהתחלה אמר לו אשר הראקה, ולאחר מכן אמר לו ללכת ארצה כנען. אז למה בהתחלה לא אמרת? לתת לו שכר על עצם זה שיקבל את כל ציווי השם. גור בארץ הזאת, והיה עמך, ואברכך, כי לך וזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. כי לך וזרעך, אומר חיים הקדוש, ארץ פלישתים בכלל נתינת הארץ היא, ולזה גם כן הסכים הרמב"ן. הוא אומר לו לגור בארץ הזאת, ואנחנו נראה תכף שאיפה יצחק יושב, בגרר. גרר מה זה? ארץ פלישתים. אומר האור החיים הקדוש, ארץ פלישתים בכלל נתינת הארץ היא. כשהשם נתן לנו, נתן לנו את כל פלסטינה. גם את ארץ פלישתים, גם את עזה ואת אשדוד ואת... דגון שם האלוח שלהם. ואת גת ואת עקרון וכל ארצות פלישתים כולם נתן לנו עיירות כן. ואומרו, הוא אמר לו גור בארץ הזאת ויהיה עמך ואברכך כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל. ואומרו לך, הבטחה זו אולי שהיא על מה שהצליח הוא שם דכתיב ויזרע יצחק בארץ ההיא. מה קשה לאור החיים הקדוש אומרו לך?
לא חיים יש פה קושי. יצחק קיבל את הארץ? אברהם אבינו קיבל, אבל אברהם בפועל קיבל את הארץ? הוא הלך כדי לקבור את שרה, ומה היה צריך? שלם בכסף מלא. יצחק יושב בגרר, מה עושים לו? מגרשים אותו, נכון? אז מה אתה אומר? לך ולזרעך אתן. תגיד, לזרעך אתן את כל הארצות האלה. הארצות האלה, הילדים שלך יקבלו אותם. אבל בעוד אתה לא רואה שזה לא עשה כלום. הוא לא קיבל מאומה. אז מה זה הלכה? אומר, אומרו לך, לך הבטחה זו אולי שהיא על מה שהצליח חושם, דכתיב העזרה יצחק בארץ ההיא, והימצא מאה שערים. אומר, מה זה לך אתן? אני, הברכה בארץ התחיל ממך. זה לא שאתה תקבל את הארץ, כי את בפועל יצחק רואים, גירשו אותו, סתמו את הבארות שהוא פתח, הוא לא קיבל אותה. אז מה אתה מקבל? אתה תקבל כבר, פה תתחיל אצלך הברכה. אתה תזרע ותמצא מאה שערים. זה הלכה. הברכה תתחיל כבר אצלך. עוד התכוון לומר לו שיזכה הוא בא לזרעו. עוד הסבר, הלכה ולזרעך, הכוונה, תעשה איזשהו מעשה של זכייה בשביל זרעך. כמו שאני נותן לך קרקע במתנה, אז אתה צריך לעשות חזקה. על ידי שאתה תחזיק בקרקע, גם אם לא תגור בה, אחרי זה שהבן אדם ייפטר, הילדים שלו ירשו אותה. למה? כי הוא החזיק בקרקע. איפה פה החזקה? אולי כי לא החזיק אברהם בארץ פלישתים בחזקה הראשונה. לזה רצה השם שיחזיק יצחק בה. והוא החזיק בה בחזקה מעולה שחרש וזרע. ולזה דקדק השם בדבריו לומר את כל הארצות האל. הוא אומר, מה זה לך ולזרעך? באמת יצחק לא קיבל משהו ביד. כי באמת אנחנו רואים, כמו שאמרתי, סיתמו את בארותיו וגירשו אותו. אז מה זה לך ולזרעך? אז הוא אומר לו, תעשה מעשה כדי שיזכה זרעך. איך זוכים בקרקע? צריכים לעשות חזקה. נעל, גדר, פרס, זרע, חרש, כל אלה הם פעולות בקרקע. אברהם לא עשה פעולות בקרקע. אברהם לא ראינו שהיה עיסוקו בעבודת האדמה. אצל יצחק אנחנו רואים שכן. מה? היה לו עיסוק אחר. נכון, צון ובקר, אבל לא בעבודת האדמה. יוצא אם ככה שאברהם קיבל מתנה שהוא לא יחזיק בה. השם רוצה שאתה יצחק תחזיק בה. איך מחזיקים בקרקע? חורשים וזורעים, זה חלק מהחזקה בקרקע. וזה לפי זה יוואן מה שכתוב לך. מה זה הלכה? אומר לו השם, אני נותן שאתה תעשה היום חזקה כדי שזה יהיה לזרעך. לך ולזרעך, הכוונה לך לשם זרעך. תעשה חזקה כדי שזרעך אחרי זה יוכל לקבל את הקרקע, קרקע שהם זכו בה. עוד נתכוון להבטיחו, כי אין לי ישמעאל חלק ונחלה בהבטחות אברהם, זולת ליצחק לבד, והוא אומרו לך, ודקדק לומר ולזרעך, לשלול חלק מבניו, כי דווקא אותו שנקרא זרעו דכתיב, כי ביצחק יקרא לך זרע ולא כל יצחק. עוד הסבר נפלא אומר חיים הקדוש, מה זה לך ולזרעך? הרי כבר הובטח לאברהם הארץ. אז יש פה קושי לאורחיים הקדוש, מה צריך עוד פעם להבטיח אותה ליצחק, ובפרט שלא נתת לו יותר מה שנתת לאברהם. אין פה תוספת בהבטחה. אומר אורחיים הקדוש, כן, יש פה מיקוד של ההבטחה. מה זה, מה המיקוד של ההבטחה? בהתחלה ההבטחה ניתנה לאברהם, אבל אברהם נולד גם ישמעאל. יבוא ישמעאל יטען, גם לי יש חלק בארץ. הולך השם ליצחק ואומר ליצחק, עכשיו אני ממקד את ההבטחה של אברהם שהיא תהיה לך. לא, זה לא כולל את אח שלך. לכן גם אברהם לא בירך את יצחק לפני מותו. שלא יצטרך לברך גם את ישמעאל. וגם כדי כי אם יצא ממנו את עשיו, שעשיו לא יהיה בכלל הברכה. אז שימו לב, מה בעצם יוצא? שכשהשם בא ואמר לו לך, הוא התכוון לשלול את ישמעאל. ולכן לא הספיקה הבטחה לאברהם. כי היה חשש שאם זה מאברהם זה מתחיל, זה יתפצל לשניים. בא השם ומנתב את ההבטחה רק ליצחק, זה הלך. מה זה ולזרעך? ולזרעך אומרים חזל, על יצחק כתוב, כי ביצחק יקרא לך זרע. מה זה ביצחק יקרא לך זרע? לא כתוב כי יצחק יקרא לך זרע, אלא ביצחק יקרא לך זרע. זאת אומרת, אם אני אומר, זה נמצא בקופסה, אז זה באיזשהו מקום בקופסה, נכון? אז גם פה כשאני אומר ביצחק, זה לא כל יצחק,
אלא מה? זה ביצחק עצמו יש חלק שהוא יקרא לך זרע. זאת אומרת שגם מיצחק יצאו שניים שהם יעקב ועשיו, ואני אומר לך לא שניהם ירשו את זה, אלא ביצחק יקרא לך זרע. זה מה שכתוב פה, ולזרעך. אומר לו השם, זה לך ליצחק ולא לישמעאל, ולזרעך אותו חלק שהוא נקרא זרעך, שיקרא זרע, שזה דווקא יעקב ולא עשיו. התכוון לשלול כאן שיצחק גם הוא לא כולו יהיה בחינת זרעו של אברהם, אלא רק ביצחק יקרא לך זרע ולא כל יצחק. פסוק ה', עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי מצוותי חוקותי ותורותי. שמע אברהם בקולי לכל אשר ניסיתיהו, וישמור משמרתי, שמר עצמו לבל יבוא לידי דבר שציוויתיהו לשמור, וכמו כן שמר המצוות לבל יעברו בהסך הדעת. מה זה וישמור משמרתי? מהי אותה שמירה? שלא יבוא לידו דבר שציוויתיהו לשמור. זאת אומרת, אם כתוב וישמור משמרתי, מה שמירת המשמרת? שאם אמרתי לו לשמור דבר, אז הוא נזהר שלא יבוא לידו משהו שיכול להרחיק אותו מהשמירה הזאת. לכן הכפילות, זה כמו גדר לפנים מגדר. מפה חזל עומדים, עשו משמרת ומשמרתי, ושמרתם את משמרתי כמו וישמור את משמרתי. זאת אומרת, עשה סייגים וגבולות, וזה הכוונה וישמור משמרתי. כמו שאם אני אומר לך תשמור שהכלב לא יאכל את זה, אתה יכול לעמוד כאן ולשמור שהכלב לא יאכל, מאידך גיסא אתה יכול ללכת לעשות גדר שהכלב בכלל לא יוכל להיכנס. זה לשמור, לעשות משמרת על המשמרת, סייג וגדר. זה מה שהוא אומר, שמר עצמו לבל יבוא לידו דבר שציוויתי הוא לשמור, שלא יבוא לידי מסר שיכול להזיק למשהו שציוויתי אותו לשמור. וכמו כן שמר המצוות לבל יעברו בהסך הדעת. עוד שמירה, שהמצוות הוא לא יפסיד אותם בהסך הדעת. זאת אומרת, אם אני צריך עכשיו לדוגמה להתפלל מנחה, ואני ישבתי ודיברתי עם בן אדם או עסקתי בעניין אחר, בהסך הדעת פתאום אני שם לב עבר זמן מנחה, זה יקרה שהפסדתי את שמירת המצווה בהסך הדעת. זהו שמר, הוא שמר הכוונה להקפיד בדיוק. לכן מה כתוב? כשאדם לא רוצה לעבור בהסך הדעת שם שומר. אז אברהם שמר שלא יגיע מצב שמצווה תעזוב אותו בהסך הדעת. וחוקותיי, מה זה חוקותיי? הם מצוות שאין בהם טעם. זה מה שכתוב, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי. כמו כן, תורותיי, שמר לבל תשתכח ממנו. על דרך אומרו, שמור נפשך, פן תשכח את הדברים. מה זה תורותיי? זה את עצם עסק התורה, שגם אותה שמר אברהם, שלא תשתכח התורה ממנו. התורה מצווה שהתורה תהיה תמיד זכורה לו לאדם. שניים, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, כמו שחזל דורשי. נכון. פסוק ו', וישב יצחק בגרר. לומר שקיים מאמר הבורא ברוך הוא וביטל מחשבתו שקדמה לו. בא ואומר לך בוראה שהנה יצחק הייתה לו תוכנית אחרת והוא עשה את רצון השם. מה הייתה התוכנית המקורית שלו? הוא הרי רצה לרדת למצרים, ומה השם אמר לו? לא, אתה עולה תמימה, לך אסור לרדת מן הארץ. ולכן וישב יצחק בגרר, יצחק מקיים את ציווי השם מבלי להרהר אחריו, ביטל מחשבתו הקודמת. פסוק ח', ויהי כי ערכו לו פסוק, בוא נקרא פסוק לפני כן. וישאלו אנשי המקום לאשתו ויאמר אחותי היא, כי ירא למור אשתי פן יהרגוני אנשי המקום על רבקה כי טובת מראה היא. ויהי כי ערכו לו שם הימים, וישקף אבימלך מלך פלישתים בעד החלון, ויער והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. אומר אור החיים הקדוש, מצחק פירוש מעשה חיבה הנעשית בין איש לאשתו. מהו המצחק? מעשה חיבה בין איש לאשתו. חיבה זה כוונה כגון חיבוק ונישוב. ולדברי האומר מצחק משמש מיטתו, אולי שהיה באחד מהדרכים שמותר אפילו ביום, כמו שתאמר לרפואה, כמו שכתב הרמב״ם. דיינו לאורחיים הקדוש יש פה קושייה, אלה שמבארים שהמצחק את אשתה, את רבקה אשתו, מצחק פירושו תשמיש המיטה, הוא שואל איך ייתכן שיעשה כדבר הזה ביום? הרי אסור לו לאדם לשמש מיטתו ביום. ודאי אנשים קדושים כמו האבות הקדושים ודאי שנזהרו בזה.
אז שואלת הגמרא, שואל אור החיים הקדוש, איך ייתכן שהוא עשה כדבר הזה? אז הוא אומר, יש לנו תשובה. התשובה היא לדוגמה, לרפואה. לצורך רפואה מותר לשמש מיטתו ביום. כן? כתוב שצריך להאפיל, כן, להאפיל את ביתו, שיהיה ביתו אפלה, אסור שיהיה אור. תלמיד חכם כתוב די לו להאפיל בתליתו, אבל סתם עדיין כתוב להאפיל את ביתו. אז לכן הוא אומר, ייתכן שזה היה על ידי דרך של אפלה. כמו שכתב הרמב״ם. יש מיישבים בדרך אחרת, אומרים שבכלל זה לא היה על ידי ראייה גשמית, אלא ההסתכלות זה היה על ידי הסתגנינות. כן? על ידי הסתגנינות. כן, כמו שכתוב גם כן אצל, אצל מי עוד ראינו שהסתכלה אם סיסרא בתשקף בעד החלון, אותו חלון שכתוב פה, החלון שכתוב מסבירים שהכוונה על ידי כישוף, על ידי כוח של תומה. אותו אבימלך גר גם אצל אברהם שהוא משחק עם, לא, לא, שם לא כתוב שם משחק עם, לא מוזכר העניין הזה. בלן בציפור, כתוב שראה בציפור. הוא היה רואה בציפור, כן. בואו נמשיך. אומר אור החיים הקדוש, אפשרות נוספת, או כמעשה שהובא בשס. דוית הוא דאביי דגלית וכולי, ואז על רבה וכולי, כי הצדיקים יחושו לדומה דדומה דחיעור, לבל יקשלו בו. מה היה המעשה? אור החיים מזכיר אותו פה בקצרה. אני אקריא לכם את המעשה בגמרא במסכת כתובות. זה גמרא בכתובות דף סמך ה עמוד א. אומרת הגמרא, חומה דוויתהו דאביי עתי לקמא דרבה. חומה אשת אביי באה לפני רבה, אמרה לפסוק לי מזונת. אמרה לו, תקבע לי מזונות, דהיינו כמה בעלי חייב יהיה לתת לי כדי מזונותיי. ברוך התואר, אין לו מה נכון, כל דיום זו פה מדובר מזונות, לא כמו היום, אחרי שבן אדם מתגרש. אחרי שבן אדם מתגרש אין מזונות. פה מדובר מזונות שהתחייב לו בכתובה, נכון? ערה איזון. אומרת הגמרא, פסק לה, קבע לה. אומרת הגמרא, אמרה לו, פסוק לי חמרה. אני רוצה גם שידאג לי לקח וקח יין בכל שבוע. אמר לה, ידענה בבן נחמני דלא אבא שתה חמרה. אני יודע בו באביי שהוא לא שותה יין. מה פתאום את רוצה שאפסוק לך גם יין כחלק מן המזונות? אז איך הוא לא שותה יין? ואת, הגמרא לפני כן אומרת שאישה לא פוסקים ליין. למה? כי היין, הגמרא אומרת, הוא מרגיל לתאוות התשמיש. ככה הגמרא אומרת. ולכן לא פוסקים לאישה יין. אז הוא אומר לו, אני יודע בו בנחמני שלא היה שותה יין. אמרה לחיי דמר דאבה משקלי בשופרי זה, כי היי. אמרה לו, היה משקה אותי בכוסות ארוכים ככה. וגילתה את ידה כדי להראות לו את גודל הכוס שהיה משקה בה את היין. אומרת הגמרא, בהדדק המחוויה להיגלי דרעה, נפל נהורה במדינה. תוך כדי שהראתה לו נגלתה זרועה ויצא אורה בבית הדין. קם רבה על לביתה תבעה לבת רב חסדה. קם רבה נכנס הביתה וטבע את אשתו לתשמיש. זאת אומרת, כיוון שהוא ראה אותה, נתעוררה בו התאווה וטבע את אשתו לתשמיש. אמרה לבת רב חסדה, מה נהה והאיתנה בבית דינה? אשתו הייתה פקחית. היא שואלת אותו, מה היה היום בבית הדין? מה קרה? מה יום מי יומיים? היית בעבודה. כן. אמר לה, חומה דוית ודאביי. אומר לה, סיפר לה את המעשה שהיה. נפקה הבטרה מחתלה בקולפי דשידה, עד דאבקלה מכולי מחוזה. אומרת הגמרא, יצאה אחריה, והתחילה להקות אותה במנעול של הארגז, הקטה אותה בראשה. עד שהוציאה אותה מכל המחוז, הוציאה אותה מכל המחוז, או הכוונה מקום שנקרא מחוזה. אמרה לה, קטלת לכתלתה ועטת למקטל החרינה,
היא הייתה נשואה כבר, אשתו של אביה הייתה נשואה כבר לשלושה גברים והרגה אותם. כן. והיא הייתה, זה נקרא, מה שנקרא, אישה קטלנית. אז היא אומרת לה, את כבר הרגת שלושה, ואת עכשיו באת להרוג עוד אחד, על ידי מה שאת כביכול גורמת לו להתעורר לדבר עבירה. זה המעשה שהיה שם בגמרא. אז עכשיו, אומר האור החיים הקדוש, כדי להבין מה פתאום יצחק פה שימש ביום, אפשר להבין, אוקיי, מעשה שהוא הובא בשס, דוויתו ואביה דגלית וכו', ואז על רבה וכו', כי הצדיקים יחושו לדומה דדומה דחיעור, נבא לקשלו בו. הצדיקים גם זה דבר שהוא לא כיעור בעצמו, אלא רק אולי שם הקרוב לבוא לידי כיעור, הם כבר יחושו שלא יהיה לזה השפעה עליהם. ולכן יצחק עשה זאת, אף על פי שזה היה ביום, כי הדבר הזה היה מותר, כמו שאמר חיים הקדוש בדוגמה הזאת שנתנו. זה במקרה שכן הוא עשה, אבל זה לא אומר, הוא מביא שני פירושים. אור החיים יישב את הפירוש הראשון, מעשה חיבה נעשית בין איש לאשתו. הפירוש השני של משמש איתתו זה פירוש בחז"ל, אור החיים בא ליישב אותו. פסוק י' א', אולי נקרא לפני כן שניכנס לרקע של הדברים. ויקרא אבי מלך ליצחק ויאמר, אך הנה אשתך היא, ואיך אמרת אחותי היא? ויאמר אליו יצחק, כי אמרתי פן אמות עליה. ויאמר אבי מלך, מה זאת עשית לנו? כמעט שכב אחד העם את אשתך והבאתה עלינו אשם. מה זה אחד העם? אחד העם המיוחד שבעם, זה המלך, כן? זה שום כינוי. ויצב אבי מלך את כל העם לבור, הנוגע באיש הזה ובאשתו מות יומת. אומר האור החיים הקדוש, מות יומת פירוש מות בידי שמיים, יומת בידי אדם. ודקדק לומר הנוגע, לומר אפילו בדרך שאינו נהרג על אשת איש לבני נועה, יארג על זאת, כמו שכתבנו במעשה שרה בפרשת וירא. מה זה מות יומת? מות זה בידי שמיים ויומת בידי אדם, זה הסבר הכפילות. עכשיו למה הוא אמר הנוגע באיש הזה? מה הדיוק של המילה הנוגע? לומר אפילו בדרך שאינו נהרג על אשת איש דבני נוח, בכל אופן הוא יהרוג אותו. מה היה, לא היה נהרג אצל בני נוח? אצל בני נוח לא היו הורגים אם זה היה ביאה שלא כדרכה. שם אצל בני נוח לא היו הורגים. כמו בתואל, כמו כתוב שם בתולה ואיש לא ידעה. למה? כאן שם הרש"י מסביר שכך היה מקובל בזמנה, כדי שלא לפגום בבתוליה, היו רוצים ביאה שלא כדרכה. בא כאן ואומר לך, מאיים עליהם אבי מלך, גם על דבר שלא מקובל היה להרוג אצל בני נוח, על ביאה שלא כדרכה, אומר להם, פה יהרג על זאת. זה ויצא אבי מלך הנוגע באיש הזה, כל נגיעה, כל דהו יהרג על זאת. ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא מאה שערים, ויברכהו השם. מאה שערים, ויברכהו, פירוש, להיות הדבר הנמדד, אין הברכה מצויה בו. וכאן אמר, שהגם שנמדד ונודע שיעור מאה שערים, אף על פי כן, ויברכהו השם. לכאורה, האורחיים הקדוש לו פה קושייה. ויצחק זרה בארץ ההיא, ונמצא בשנה ההיא מאה שערים. מה זה מאה שערים? רש"י אומר, עמדו את השדה. כמה היא ראויה לעשות? נגיד טון. בדקו בסוף השנה, מצאו מאה טון. פי מאה ממה שהייתה צריכה לעשות. תאמרו לי, זה ברכה או לא ברכה? זה שיא הברכה שיכולה להיות, נכון? אז למה צריך להיות כתוב אחרי זה, ויברכהו השם? מה, לא הבנו שהשם ברך אותו? על פי מאה עשתה השדה ממה שהיא הייתה צריכה לעשות. ישמר הברכה, ישמר הברכה. טוב, בואו תראו, אומר האור החיים הקדוש פירוש להיות הדבר הנמדד, אין הברכה מצויה בו. וכאן אמר שהגם שנמדד ונודע שיעור מאה שערים, מדדו בדבר הנמדד לכאורה אין ברכה, אף על פי כן ויברכהו השם. השם ברך אותו שגם בדבר הנמדד תשרה הברכה. שכי בדרך כלל בדבר הנמדד, יש חיסרון שאין לא שורה בו הברכה. מה ההסבר? זה כמו שלמדנו במלבים, שכשהדבר הוא נמדד, בעצם על ידי המדידה הוא גורם שלא יהיה בו ריבוי. למה? כל עוד לא מדדת, אז השם יכול לעשות לך נס. תשים מעט ויהיה לך הרבה. אבל ברגע שאתה מדדת,
אז אתה יודע, יש פה כמות כזאת וכזאת. לדוגמה, ספרת את הכסף בכיס, ראית, יש לך 400 שקלים. הייתכן שאתה תפתח עוד מעט את הארנק ותמצא 500? זה נס גלוי. הכל ייתכן אצל הקדוש ברוך הוא, אבל זה נס גלוי. השם לא עושה נס גלוי. בכל אופן, זה נדיר אצל השם לעשות נס גלוי. לעומת זאת, אם לא ספרתי את הכסף, אז יכול להיות שהיה לי 400, עכשיו יהיה לי 500. השם עשה לי ברכה. למה? כי פה לא צריך נס גלוי. זה נס נסתר. נס נסתר, השם כן עושה. סגולה. אמרתי איזה פעם לבן אדם, אמר לי המצב הכלכלי שלו קשה, אמרתי לו שאת הסגולה הזאת. אמר לי, אבל שקודם יהיה לי כסף בכיס כדי לא לספור. עוד ירצה שלא נכנס בו עין הרע מהפלגת הרווח, כי צו השם איתו את הברכה. עוד הסבר, שכשבן אדם קופץ כמות של אחד לכמות של פי 100, זה מעורר תדהמה אצל האנשים. יפה, כל דבר שמעורר תמיהה אצל האנשים, סכנה היא לא. סכנה היא לא. לכן הגמרא אומרת, לא יעמוד אדם, כן, מאיפה עשה את הכסף? לא יעמוד אדם על שדה חברו כאשר היא בכמותיה. למה? משום מה היא נראה. כל דבר שבן אדם, ככה עומד בהתפעלות, הוא אומר, בואי נה, תשמע כמה כסף בן אדם עומד להוציא מהשדה הזאת, הוא הורס, הוא מקלקל בעצם הסתכלותו. הגמרא אומרת שאפילו על דבר קיים, אפילו על דברים חזקים, יכולה לפגוע עין הרע. אני נתתי דוגמה לזה, אנחנו רואים את זה מציאות היום. מגדלי התאומים, כל מי שהיה בא, היה נעמד, נדהם. איזה גובה, ואיזה... אנשים עומדים, מסתכלים על זה בהתפעלות. והנה, ראו מה עלתה בגורלם. מי שיכל לעלות אי פעם על הדעת שהמגדלים האלה שניהם ביום אחד, בשעה אחת יקרסו, מי היה מאמין? אבל בלי כל ספק שזה שאנשים היו באים, רואים, מסתכלים, מתפעלים, ההתפעלות גורמת לנזק. אז לכן לא רצה שפה יבוא יגידו, זה שדה עושה טון, פתאום עשתה 100 טון, התפעלו מזה התפעלות גדולה, יכול להיגרם נזק. ויברכהו השם, השם ברך אותו שגם לאחר שהיה ריבוי, הריבוי הזה לא ייפגם ולא יחסר על ידי העין רעה. לא מבינים את זה. אנשים הם עשירים והם חפשים בכל דרך לפרסם את עושרם. ולא מבינים שזה הפגם הכי גדול. זה החיסרון הכי גדול. כשיודעים עליך ושומעים לב, כולם אומרים, כל אחד מנסה לאמוד, זה אומר יש לו ככה, זה אומר לא, יש לו ככה, זה אומר, הנה אתה רואה פתאום, אומר בן אדם, חייב המניות שלו לרדת ב-90% ביום אחד. מה קרה? דיברו והתפעלו ואמרו, הדבר הזה גורם לנזק. אני קראתי על בן אדם זקן, בן 106, עשו איתו רעיון בעיתון, והוא התחיל שם לספר על החיים שלו ואיך הוא העריך ימים ומה הוא עשה ופה ושם. למחרת באותו עיתון הייתה גם את המודעה על ההלוויה שלו. אתם מבינים? בן אדם מתפרסם, כולם שומעים, הגיע לגיל 106, בונה איזה זקן, הזקן במדינה הוא היה, אז זה הכי מבוגר באותה ארץ, ונותן כל מיני טיפים לחיים וזה, ומה כדאי ומה לעשות, כן, בן אדם כזה, ברגע שקיבל פרסום, רואים שהפרסום מזיק. היו באים הרבה, כשהיו באים לחכמים, היו שואלים אותו בן כמה כבודו, היה שואל אותם, קצת בחיי? לכן הוא, כבר נמאסתי עליך, אתה כבר רוצה שאני אלך? אתה בא לשאול אותי, בן כמה אתה? זאת אומרת, כאילו, מתי אתה עומד ללכת? נו, אתה כבר יותר מדי זמן פה. קסת בחיי? לא היו רוצים להגיד. רואים מכאן, שבנם לא ירחיק עצמו מהפרסום. זה מה שהגמרא אומרת, הווה קבל או חיה. אומרת, כבר אתה רוצה לחיות, תהיה באפלה. תהיה בצל. אתה מחפש להיות ככה במרכז, המרכזיות היא גורמת לנזק, היא גורמת לצרות. הווה קבל, תהיה באפלה, תהיה במקום שקט, אל תעשה הרבה רושם, הרבה רעש, זה סיבה לאריכות ימים. פסוק תתווה. נקרא לפני כן קצת, ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד, ויהי לו מקנה צון ומקנה בקר ועבודה רבה, ויקנאו אותו פלישתים. וכל הבארות אשר חפרו עבדי אביו בימי אברהם אביו, סיתמום פלישתים וימלאום אפר. אומר אור החיים הקדוש, שמח הודעה זו לויקנאו, לומר כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים, והודיע שקנאו ממנו, והוסיף להודיע שגם עם אברהם היה להם קנאה ושנאה וכל הבארות וכו'.
הוא אומר, כתוב, הוא מתאר לנו את העשירות הגדולה שלו, וכל הבארות אשר חברו במי אברהם סתמו פלישתים. איך זה מתקשר? הוו היא מחברת, נכון? היה לו מקנה ומקר ועבודה רבה, ויקנאו אותו פלישתים וכל הבארות. מה אומר לך? זה המשך ישיר של ויקנאו אותו פלישתים. ויקנאו אותו פלישתים, הם לא יכלו לראות באושרו, לא יכלו לראות בהצלחתו, זה הפריע להם. ולכן מה הם עושים? הולכים לסתם את הבארות, הולכים וימלאו מאפר, כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. זה האורחיים פה מסביר את הפסוק הזה על פי פשט הדברים יותר בדרך של דרש. בראשו של דבר, הרשע לא ינוח כשהוא רואה שגורל הצדיקים מצליח. זה מפריע לו, הוא לא מסוגל לראות את זה. ואם הוא רואה איזושהי הצלחה, מיד הוא ינסה לגמד אותה, מיד הוא ינסה להזיק לה. למה? כדי שלא יהיה הצלחה לצדיק. זה רואים עד היום, רואים עד היום. אם יש איזשהו דבר טוב, איזשהו דבר, איזשהו עניין שהוא מוצלח בציבור שומרי המצוות, אז תמיד בתקשורת ינסו להראות הפוך. נתחיל לדוגמה את החינוך. החינוך הרי פשט את הרגל ממזמן, בכל הפרמטרים ובכל המדדים, גם מבחינה לימודית, גם מבחינה התנהגותית, מכל הבחינות, פשט את הרגל בצורה מוחלטת. עכשיו בואו ראו מה בין בני לבין חמי. נו, אז תראו עכשיו את ההבדל בין שומרי המצוות, בין החינוך התורני לבין החינוך. לא, יבואו יכפישו, שמה לא לומדים מדעים, שמה לא לומדים ליבה, שמה לא עושים ככה, הם מפתחים בורים ועמי ארצות. למה? מה קרה? כי אם אני רואה את עצמי ברקנותי, ואני מסתכל על שומרי המצוות, איך שמה זה אחרת, אני חייב להילחם בהם. חייב להילחם בהם. למה? אם לא, אז יגידו ששמה זה יותר טוב, אז ייקחו את הילדים מפה וישימו אותם שמה. זה מה שהוא אומר, לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים. הרשעים לא ינוחו שהם יראו הצלחה בגורל הצדיקים. ולכן הם באים, מקנאים בו, מקנאים אותו, והולכים וסותמים את בארותיו. ואומרו סיתמום וימלאו מאפר. פה זה קושי, כי סיתמום, סתימה זה דבר אחד, מילוי אפר זה דבר אחר. מה ההבדל בין לסתום לבין למלות אפר? יפה. לסתום זה מלמעלה. אם אני אשים פה כיסוי, אני סתמתי את הכוס. ומלאו מעבר, זה אני אמלא את כולו מתחילה ועד סוף. זה אומר, פה נשים לב איך שני הביטויים האלה מתיישבים בלשון הפסוק. סיתמו וימלאו מעבר, ולא הספיק לומר מלאו מעבר. אולי כי אחר מות אברהם סיתמו דווקא עשו אבנים לפיהם ולא ביטלום בהחלט, ואחר הקנאה שקנאו ביצחק ויוסיפו להרשיע בקנאתם וימלאו מעבר והיו כלא היו, ולזה הוא צריך יצחק לחפור אותם מחדש, כאמור וסמוך ויחפור את בארות המים וכו'. הוא מתאר רשעתם. בתקופתו של אברהם, הם כבר אז קנאו באברהם וסיתמו את הבורות. מה זה סיתמו? את החלק העליון שלהם סגרו. אחרי זה, כאשר הם ראו, בעצם אפשר להסביר גם את ההיגיון מאחורי זה. אמרו, בטח אברהם זה אחד מהטייקונים שעלו וירדו. לא יהיה לו המשכיות. אז אמרו, בוא נסתום את הבור מלמעלה, אחרי שהוא ילך אנחנו נפתח את זה, יהיה לנו מים. כך הם נלחמים בו מחד גיסה, מאידך גיסה הם רוצים גם להרוויח שיהיה להם את הבארות, אחרי זה יוכלו לפתוח אותם. אבל כשהם ראו, בואי נשמע, אברהם אבינו יש לו המשך, זה שושלת, יצחק ממשיך, גם הוא עשיר, את זה כבר לא יכולים לקבל. אמרו, אם ככה צריך לסתום את הבורות באופן מוחלט. הלכו ומילאו אותם אפר, וזה מה שכתוב, סיתמו וימלאו מאפר. בהתחלה רק סיתמו, אחרי זה מילאו מאפר. וכשממלאים את הבור האפר, אין ברירה אלא לחפור אותו מחדש. לכן אומר אורחיים הקדוש, בהמשך תראה שיצחק שב וחופר את בארות המים וכו'. וכל הבארות אשר חפרו עבדי אבי בימי אברהם אביו, סיתמו פלישתים וימלאו מאפר. ויאמר אבי מלך אל יצחק, לך מאימנו, כי עצמת ממנו מאוד. מה הוא רוצה? אומר אור החיים, כי עצמת ממנו, פירוש ואין גדולת המלכות ניכרת לפני גדולתו, ואין לך ביזיון המלך כזה. אמר לו, זה ביזיון גדול, שכשאתה רואים אותך, כולם מבינים, זה גדול יותר מהמלך. המלך מרגיש קטן לידך, זה ביזיון, זה מה שעצמת ממנו. כמה לא נדבר על עצמו בלשון רבים. אתה נהיית יותר גדול ממני, וזה כבר יוצר לי בעיה. קראתי פעם על אחד מגדולי ישראל, אני חושב, רבי יצחק אלחונו,
רבי יצחק אלחון הספקטור, היה ענק שבענקים בדורו. וכשהוא הגיע לבקר באחת הערים, זה היה בפולין או ברוסיה, אינני זוכר, מהשלטון ביקשו שלא יבוא יותר. למה? כי האנשים שיצאו לקראתו היו יותר מאנשים שבאו לקראת הקיסר. האנשים שבאו לקראתו יותר מאנשים שבאו לקראתו, אמרו לו זה ביזיון המלוכה, מבקשים שהוא לא יבוא לבקר יותר במקום הזה. אתם מבינים? זאת אומרת, כשרואים איזה גדולה של מישהו שהוא, וזה גדולה של מה? לא של שלטון, לא של שררה, לא של מלך, לא של מישהו, אלא מה? גדלות התורה. כולם ראו בו שהוא גדול, גדול שבישראל כולם המשכו אחריו. אז אמרו לו אל תבוא יותר, בדיוק כמו שהיה כאן. אמרו לו אל תבוא. למה? נותנים לך יותר כבוד מן המלך, זה ביזיון למלכות. אם בנמיה של צדיקים, הרב שלמה תורן אורבא, הרב שקול, היה יותר ממה שכל ראשי... נכון. ולא רק זה, איך תראה מה קורה ביום השנה של אותם גדולים. בקבר של בן גוריון צריכים לחפש מניין, את הצנטר צריכים לחפש בשביל להגיד קדיש. אבל הוא אומר, זה תראה בקבר של הרב שך, שם שבע שנים עברו, אתה לא יכול לזוז שם, יש רדיוס של כמה מאות מטרים, אי אפשר לזוז. לך קבר רשבי, מה אתה לא יכול? רשבי, אתה חצי הספון, סתום, יום השנה של כמה כבר עברו, 2,000 שנה, יום השנה של חצי הספון, אתה לא יכול לזוז. כל פעם קריסת מערכות טוטלית, אגד, פושט הרגל, שמגיע הילולה של רשבי, וכן הלאה אצל הצדיקים. נתקדם, פסוק י' ז', וילך משם יצחק, וייחן בנחל גרר, וישב שם. וייחן בנחל גרר, אומר אורך האם הקדוש, לא רצה לעקור דירתו מארץ פלישתים בהחלט, לצד מצוות המלך מלכו של עולם, והיא לאמור, גור בארץ הזאת. והגם שנאמר שהמקום ההוא לא היה בכלל מה שאמר לו השם שכון בארץ, אף על פי כן אנוס היה מהמלך אדון הארץ. ארוחיים הקדוש, פה יש לו בעצם קושייה. וילך משם יצחק וילך בנחל גרר וישב שם. למה לא תתרחק? אתה רואה שהאנשים האלה אמרו לך לך מאימנו, אתה הולך ויושב ליד נחל גרר. מה אתה יושב בנחל גרר? לך תתרחק משם. אתה רואה שאלה אנשים לא סימפטיים, ולשבת לידם זה לא טוב, תתרחק לגמרי. אומר אורחיים הקדוש, לא, הוא לא יכול, כי השם אמר לו, גור בארץ הזאת. אם השם אמר לו, גור בארץ הזאת, אז למה בכלל הוא זז? אומר, פה בעצם היו לו שני צווים. צו המלך מלכו של עולם, שאומר לו, גור בארץ הזאת. צו המלך אבי מלך, שאומר לו, אל תגור כאן. אז מה הברירה? זה לגור ליד. לכן מה שהוא עשה, הוא זז קצת, עד לאן שהוא יכול לזוז, כדי שלא יהיה עליו צו אבי מלך, ומידך גיסא שלא ימרה את פי השם. אומר אורחיים הקדוש, ואולי כי עשה השם ככה לניסיון, שהגם שאמר לו השם לך וזרעך אתן את כל הארצות, אף על פי כן לא נתנו אפילו לשבת שם כאחד העם, אם לא יערר אחר שכינה וכמו כן עשה לאברהם. אומר, היה פה ניסיון, ניסיון ליצחק, וזה מה שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, והראה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, ואל שדי, ושמי השם לא נודעתי להם. זה מה שאומר, תשבוכו, אני הבטחתי להם את הארץ, ואברהם אבינו רצה אחוזת קבר לאשתו. כל הארץ שלי, הכל רשום על שמי בטאבו, ואפילו אחוזת קבר, מערה אחת לא יכול, צריך לשלם 400 שקל כסף. לא יראה אחריי. יצחק, אני מבטיח לו את הארץ, ולאחר מכן, אפילו כאזרח פשוט לא נותנים לו לשם, הוא לא תצא מכאן, מגרשים אותו. זה הארץ שלי, כל הארץ פה היא שלי. אז איך עכשיו מגרשים אותי? אני סתם אזרח, לא רוצים אותי. לא בתור מלך, לא בתור מושל, לא בתור אדם שכל הקרקעות שלו. תן לי לקנות חלקת אדמה, גם זה לא נתנו לו. וכל זה היה לניסיון, כדי לראות האם הוא יערער אחרי דברי השם, או שיקבל את דברי השם בהסכמה ובהשלמה. ממשיך אור החיים הקדוש. פסוק, בואו נקרא עוד פסוקים לפניכם. פסוק י"ח. וישוב יצחק ויחפור את בארות המים אשר חפרו בימי אברהם אביו, ויסתמו פלישתים אחרי מות אברהם, ויקרא להם שמות כשמות אשר קרא להם אביו. ויחפרו עבדי יצחק בנחל וימצאו שם באר מים חיים, ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק לאמור לנו המים, ויקרא שם הבאר עסק כי התעסקו עמו. ויחפרו באר אחרת ויריבו גם עליה, ויקרא שמה סתנה. ויעתק משם ויחפור באר אחרת ולא רבו עליה, ויקרא שם הרחובות, ויאמר כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. ויעל משם באר שבע, וירא אליו השם בלילה ההוא, ויאמר אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא כי איתך אנוכי, וברכתיך והרביתי את זרעך
בעבור אברהם עבדי. אל תראה כי איתך אנוכי. פירוש להיות שראה השפלה ממלך פלישתים שגרשו מארצו ולא ידע אן יפנה, חש כי השם עזבו. זה אמר אל תראה, לא עזבתיך איתך אני. לאורחיים הקדוש יש פה קושייה. מה השם אומר לו? וירא אליו השם, אל תראה כי איתך אנוכי. למי אומרים אל תראה? למי שהוא ירא. מה פתאום שיפרה? על מה היה לו לפחד? לא ראינו פה עכשיו שבא איזשהו דבר מפחיד. מילא אצל יעקב, אנחנו מבינים, כתוב כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקן יהיה על בנים. היה לו, עשיו בא, היה איום. שם אני מבין למה השם בא להרגיע את יעקב. אבל פה לא ראינו איזה איום על יצחק. אז זה אומר האור החיים, פירוש, אתה יודע למה צריך להרגיע אותו? להיות שראה השפלה ממלך פלישתים שגרשו מארצו, ולא ידע אן יפנה, חש כי השם עזבו. למה שיחשוב שהשם עזב אותו? כי הצדיקים תמיד חושדים בעצמם, שמה יגרום החטא. אולי עשיתי משהו לא הגון, אולי עשיתי משהו שמכעיס את בורא עולם, ולכן השם מסיר השגחתו מעליי, אולי אני כבר לא ראוי לאותם הבטחות? לכן בא השם ואומר לו, אל תראה, לא עזבתיך איתך אני. אין לך מה לחשוש עם מה שעברת עכשיו, אני איתך. עשו קפה. ויבן שם מזבח ויקרא בשם השם, וית שם אהולו, ויחרו שם עבדי יצחק באר. ואבימלך הלך אליו מגרר, ואחוזת מראהו, ופיכול שרצבאו, ויאמר עליהם יצחק, מדוע באתם אליי, ואתם סנתם אותי, ותשלחוני מאיתכם? זרקתם אותי, אמרתם לנו עצמת ממנו מאוד, מה עכשיו פתאום הגעתם אליי? מוכר לנו מאיזשהו מקום, נכון? איפה זה עוד כתוב? יפתח, נכון? שיפתח אמר להם, למה באתם אליי? הרי אתם גירשתם אותי. ויאמרו, ראו ראינו כי היה השם עמך, ונומר, תהינה עלה בנותינו בינינו וביניך, ונחרטה ורית עמך. אנחנו ראינו שיש לך הצלחה, השם איתך, הם מצליחנים, רוצים לכרות ברית. בהתחלה חשבנו שאפשר יהיה לשבור אותך, אבל איך יש ביטוי שאומר, יד, שאתה לא יכול לשבור אותה, תנשק אותה, נכון? זה מורו, ראינו, יש לך הצלחה, ולכן תהינה עלה בנותינו ובינינו ובינך ונחרטה ורית עמך. אם תעשה עמנו רעה כאשר לא נגענוך, וכאשר עשינו עמך רק טוב, ונשלחך בשלום, אתה ברוך השם. ויעש להם משתה, ויוכלו וישתו, וישכימו בבוקר, וישבעו איש לאחי, וישלחם יצחק, וילכו מאיתו בשלום. אגב, אני אגיד לכם פה רק דבר, רעיון קטן, תראו מה זה תפיסה של גוי. סופר על האריה, שהיה צריך שיוציאו לו עצם מתוך הגרון, ולא, או יש אומרים שהיה לו עצם בשן, אולי מי שיעשה את זה, אלא רק החסידה, עם המקור הארוך שלה, אז הוא ביקש ממנה את זה, אז היא אמרה לו, ואולי אתה תוריד לי את הראש. אמר לה, אני אוריד לך את הראש, אז איך אני אוציא את העצם? עד רבה, אני צריך אותה. טוב, הכניסה את המקורה פנימה, והוציאה את העצם. אמר לה, תודה רבה לך. שאל אותו, מה תיתן לי בשכרי? ואומר לה, שכר? תגידי, תודה שלא אכלתי לך את הראש. אתם מבינים? זה המוסר של הג'ונגל. בג'ונגל זה מוסרי. עשית לו מה זה, תגיד תודה, שלא הרגתי אותך. מה, אתה לא צריך להודות על זה שלא הרגתי אותך? זה מה שאומרים לו. כאשר עשינו עמך רק טוב ונשלחך בשלום. מה? איזה טוב עשית? שלחנו לך בשלום, זה לא טוב? יכלנו הרי להרוג אותך, נכון? תגיד תודה, נשארת חי. זה לא מגיע לנו תודה על זה? זה ההיגיון של גוי. עצם זה שנשארת בחיים, כבר מגיע לגוי תודה. פסוק כ"ו. ואבימלך הלך אליו מגרר. צריך לדעת למה הוא צריך לומר מגרר והוא דבר ידוע. איפה אבי מלך גר? מגרר. אז בדרור שאם אבי מלך הלך אליו זה מגרר. תגיד, ואבי מלך הלך אליו באחוזת מראהו וכו'. למה מגרר? וגם אין צורך בהודעה הזו. ורבותינו הרגישו ודרשו מגורר וכו', וזהו דרך דרש. המדרש אומר, מגורר, שבאו כל מיני שדים ולילים וכל מיני רוחות רעות שהתחילו לקרקר בהיכלו, אז שנבהל ויצא והלך לו ליצחק. בעצם מגורר, גררו אותו, הוא לא יצא ברצונו אלא גררו אותו. אבל הוא אומר זה דרך דרש, אני רוצה להבין יותר על פשט הדברים מה זה מגרר. עוד למה הוא צריך לקחת אמו פיכול, את פיכול צר צבאו,
ואחוזת מרעהו. אחוזת מרעהו, יש פה שני פשטים, האורחיים הקדוש יסביר את זה בהמשך. ואם לתכסיסי מלוכה, לא היה צריך לכתוב להודיע דברים שאין לנו בזה צורך. אם מה זה לתכסיסי מלוכה? הנהגת המלוכה. מלך הולך, הוא לא הולך לבד. הוא הולך עם שר הצבא מימינו, עם שר האוצר משמאלו, אני יודע, עם... זה חלק מתכסיסי מלוכה, הנהגת המלכות. המלך כשהוא הולך, הוא הולך עם... פמליה. בדיוק, עם הפמליה שלו. זה מה שהוא אומר, אם תגיד שזה היה לתכסיסי מלוכה, מה צריך להודיע לי? מה עוד רגיל לי? תדע לך שלפני הקדילק שלו נסעו שני אופנועים, והיה שני אופנועים גם אחרי הקדילק. מה אכפת לי את כל התורה? לא עוסקת בזוטות שהן לא מלמדות אותנו דבר מה. עכשיו בואו תראו, אור החיים הקדוש יש לו פה פירוש נפלא מאוד על דרך הפלפול, על דרך הלמדנות. אכן, כוונת הכתוב היא לתרץ מה שיקשה לנו, למה הוא צריך אבימלך לחזור אחר יצחק לכרות לו ברית ללא צורך, כי כבר נשבע לו אברהם, אם תשקור לי ולניני ולנכדי. ומה מחוש היה לו לאבימלך בשבועת אברהם, שהוא צריך לשבועת יצחק? שואלו חיים הגדול שאלה עצומה. אתה, אבימלך, יש לך חוזה כבר מתקופתו של אברהם, והחוזה הזה הוא ארוך טווח. אם תשקור לי ולניני ולנכדי. יפה, ויש על זה שבועה. אם ככה, מה אבימלך היה צריך לבוא לחדש את החוזה? החוזה עדיין קיים, לי ולניני ולנכדי. מה הוא צריך את שבועתו של יצחק? ורמב"ן ז"ל הרגיש ליישב ואמר שיראת אבימלך היה שיצחק יפר הבטחת אברהם, לצד שהם הפרו ברית וגרשו מאיתם. אבל אומר, פירוש נפלא מאוד יש לרמב"ן בזה. הרמב"ן אומר שאבימלך חשש. חוזה תמיד מחייב את שני הצדדים. החוזה בינינו זה חוזה של שלום. אבל אם אני עכשיו באתי וגרשתי אותך, אז אתה רואה את עצמך פטור מקיום החוזה. איזה מין שלום זה כשאתם מגרשים אותי מארציכם? לכן היה צריך אבימלך אחרי הגירוש לבוא לחדש את החוזה. כך מפרש הרמב״ם. למה? היות ואנחנו כביכול מרדנו בחוזה הזה, ביטלנו את החוזה הזה באופן חד צדדי, אז אם אלא יצחק גם הוא יבטל אותו. אבל אור החיים הקדוש לא נוח לו בפירוש הזה. ולא ראיתי שהתנה אבימלך לאברהם בשבועתו לשבת בארצו הוא ובניו, ואין הפרת ברית במה ששילחו יצחק, ועדיין קושיה במקומה עומדת שלא היה צריך לברית יצחק. שאלה עצומה שואל אור חיים הקדוש. אומר, הרי לא מצאנו שחלק מהחוזה זה חובת הסכם התיישבות הדדית. אני מחויב לתת לך מקום בארצי. זה לא חלק מהחוזה. חלק מהחוזה זה, נגדיר את זה היום, הסכם התקיפה. אנחנו לא נתקוף אתכם, אתם לא תתקפו אותנו. אבל אני התחייבתי לתת לך לגור בארצי, שאתה תגיד, הוא לא נתן לו לגור, הוא הופר את החוזה. אומר אור החיים הקדוש, לא היה כדבר הזה. הרי זה לא היה חלק מן החוזה, זה לא היה חלק מן ההסכם. ואם זה לא חלק מן ההסכם של אור החיים הקדוש, אז למה אתה קובע הרמב"ן שאבימלך הפר את החוזה, ועכשיו הוא חושב שגם יצחק יפר אותו, ולכן הוא הולך לחדש אותו? אשר על כן, בא אומר אור החיים הקדוש, לכן יש לי באור אחר. אשר על כן בא כתוב ואומר מגרר. מה זה מגרר? מטעם גרר. פירוש מטעם גרר, יש מקום לחוש לביטול ברית אברהם, והוצרכו לחזק ברית עם יצחק. הגרר פה זה סיבה שבגללה אני רואה צורך לחדש את הברית, כפי שהוא יבאר עכשיו בהמשך. והוא על דרך מה שאמרו בנדרים, וזה לשונם. תניה, המודר הנאה מחברו, אין מתירין לו אלא בפניו. וכתבו הגאות מימוניות בפרק ו' מהלכות שבועות, וזה לשונם, ואומרי, דווקא לכתחילה צריך בעניין זה בפניו, אבל לא בדיעבד. ולכתחילה לא אמרו, אלא באדם העושה לו טובה, כגון משה שנתן לו יתרו ביתו, וצדקיהו שהוציאו נבוכדנצר ממאסר. אבל באדם אחר, אפילו לכתחילה, כדמוך בפרק אלו נאמרים, ואמר לו פרעה ליוסף, זיל איציל השבועתה שישביעך אביך. עד כאן. הנה מוכח כפי זה שיכול הנשבע על דעת חברו לעשות התרה אפילו לכתחילה, אפילו שלא בפניו, ואין צריך לומר דיעבד כל שלא קיבל הנאה ממנו. נסביר, הגמרא בנדרית אומרת שאדם שמודר הנאה מחברו אין מתירין לו אלא בפניו. זאת אומרת, אם
אני מודר הנאה ממך, או הידרת אותי באיזשהו נדר. אני לא יכול להתיר את הנדר, אלא אם כן יהיה בזה את הסכמתך. למה? כיוון שהנדר נוגע גם אליך, בדיוק. כמו שהיה אצל צדקיהו. צדקיהו ראה את נבוכדנצר אוכל ארנבת חיה. השביע אותו נבוכדנצר שלא יספר את זה, והוא נשבע לו. השבועה הזאת נוגעת למישהו אחר. הלך צדקיהו וסיפר את זה. הביא אותו נבוכדנצר על מנת לדון אותו. שואל אותו, מדוע סיפרת? אומר לו, התרתי את הנדר. הביא את החכמים, ואמר לו, מי התיר לך? אמרו לו, אמר להם החכמים. הביא את הסנהדרין, שאל אותם, אתם התרתם לו את הנדר? אמרו לו, כן. שאל אותם, האם מותר להתיר נדר שנידר לבן אדם אחר? הוא נדר את הנדר הזה, לי. אז אם ככה, כדי להתיר את הנדר צריך אותי. לא הייתי נוכח בזמן התרת הנדר. מה פתאום התרתם לו את הנדר? יפה, הצדיקו אותו וכבשו פניהם בקרקע וכו', והוא ניכר את עיני צדקיהו בשביל העניין הזה. אז אומר אור החיים הקדוש, דווקא בדוגמה הזאת אני צריך להתיר את הנדר בפניו. למה? כי הבן אדם הזה עשה לי טובה, אני חייב לו. לדוגמה, שם הוא המליך את צדקיהו. או כמו אצל משה רבנו, יתרו השביע אותו, ויואל משה לשבת את האיש. ויואל לשון שבועה. עלה, הוא שבועה, נכון? מה נשבע משה ליתרו? שהבן הראשון שיבלד לו כומר לעבודה זרה. כך נשבע לו משה, נכון? ובאמת בסוף זה היה כך. גרשום. שם גם היה אסור למשה להתיר את הנדר מבלי יתרו, מבלי הסכמתו. למה? כי הרי יתרו עשה לי טובה, הוא נתן לי את ביתו לאישה. זאת אומרת, מתי אני מחויב אותך כדי להתיר את הנדר שתלוי בך? רק כאשר אתה עשית לי טובה אני חייב כלפיך, אבל אם לא עשית לי שום טובה אני לא צריך אותך. אני יכול להתיר את הנדר גם בלעדיך. אז הוא אומר עכשיו, זה דבר ראשון. דבר שני, גם אם עשית לי טובה ואני חייב אותך, אם התארתי בלעדיך, מה הדין? מותר. לכתחילה אני צריך אותך. אבל אם אני עברתי על רצונך, הלכתי והתארתי את הנדר בלעדיך, הנדר הותר. עכשיו בואו נראה את ההמשך. אחרי שיש לנו את היסוד, עכשיו נראה את הפירוש. ויש לך לדעת, כי אברהם לא קיבל הנאה מאבי מלך, כי מה שנתן לו מתנות הוא לצד כלימה צרה. אברהם לא קיבל מאבי מלך שום דבר באותה שבועה שהם נשבעו זה לזה. הוא אומר לו, תגיד, נתן לו מתנות, זה לצד כלימת שרה. הוא שילם פה בושת לשרה, ששרה היה לה ביזיון מעצם זה שהמלך לקח אותה. ומה שנתן לו לשבת בגרר, לא קיבל אברהם. אברהם אמר לו, מויכל טייבס, מוותר על הטובות שלך, לא רוצה. לא מעוניין לשבת בגרר, אתם אנשים כאלה, אני מעוניין להתרחק מכם. הנה הלך וישב ותראה, וכמו שנראה מהכתובים, כי פנה תכף והלך לו מגרר וישב לו בבאר שבע, מקום שגר שם יצחק אחר שילוחו מגרר. זאת אומרת, מה נמצאת למד? שאברהם לא קבל שום טובה מאבי מלך כאשר הוא נשבע לו. ושוב בא לידי מאמר אחד וזה לשונו, מאמר חזל בבראשית רבה, כחסד אשר עשיתי עמך. מה חסד עשה עמו? אלא שאמר לו, הנה ארצי לפניך, ואף על פי כן לא קיבל. מפורש אתה רואה, אברהם לא קיבל חסד מאבי מלך, הוא לא ישב בארץ שאבי מלך נתן לו. הרי שסוברים רבותינו שהחסד שעשה אמו שאמר לו, הנה ארצי לפניך, לא קיבלו. והגם שאומר כחסד, הנה אבי מלך מעיד, אני עשיתי חסד, הם דברי עצמו ואינו כן. אל תתפעל, זה אבי מלך מתרברב במשהו שלא יתקיים בסוף ואינו כן. ולא כן היה ביצחק, שהושיבו בארצו, וישב שם, ועשה, והצליח בכל טוב. לעומת זאת, אצל יצחק אבי מלך כן נתן. אבי מלך נתן לו תקופה ארוכה לשבת בגרר. והוא אומרו, ואבי מלך הלך אליו. למה אבי מלך הלך אליו והטעם מגרר? למה אבי מלך הולך אליו? יש לי, אתה חייב לי. אני עשיתי לך טובה, ישבת בגרר, זה הלך אליו מגרר. לא אומרים מאיפה אבי מלך בא מגרר, אנחנו יודעים שהוא גר בגרר. אלא מאיזה טענה, מכוח מה הלך אליו עכשיו אבי מלך? מכוח זה אני הושבתי לך בגרר. פירוש מדין הנמשך מאמצעות גרר. כי לאברהם לא הייתה טובת גרר טובה שהוא לא קיבל. ושבועתו ישנה בהתרה, וליצחק הייתה הטבה.
ולזה תתקיים השבועה כשתהיה בשביל הטובה, ואינו יכול להתיר שלא ברצונו של אבימלך. תשמע איזה ברור נפלא אומר החיים הקדוש. אבימלך אומר, השבועה של אברהם ישנה בהתרה, לא נוחה לי. למה ישנה בהתרה? כי אברהם לא קיבל טובה ממני, אבל אני אותך, אני יכול לנעול אותך, אני אשביע אותך, ואתה הרי קיבלת ממני הטבה, וכשאתה מקבל הטבה ואתה נשבע על דעת אחרים, אין שום אפשרות להתיר את השבועה הזאת בלעדיי. ולכן אני מבקש עכשיו תשבע לי, לא סומך על השבועה. השבועה היא ניתנת להתרה, והשבועה הזאת היא שבועה קיימת. תלמיד חכם גדול היה. ועוד, אפילו אם תמצא לומר, כי אבימלך כשהשביע אברהם היה דעתו הפך דעת רי שכתבו הגאות מימוניות, והיה סובר כמו הרמב״ם שכתב בפרק והמלכות שבועות, זה כל שהשביע חברו על דעתו, הגם שלא קיבל ממנו הנאה, אין מתירין לו אלא בפניו. אומר החיים הקדוש, ואם, תראו איזה קושייה, ואם נגיד שאבימלך לא סובר כמו רי שהבאנו קודם בהגאות מימוניות, אלא כמו הרמב״ם, שהרמב״ם סובר, גם אם לא קיבלת ממני טובה, אם אני נשבעתי על דעתך, אני צריך אותך. אי אפשר להתיר את השבועה. אז זה בעצם מקשה על הפירוש של אור החיים הקדוש, כי לפי זה יוצא, מה אתה דואג אבימלך? מה אתה צריך ללכת לחדש את השבועה? אברהם לא קיבל הנאה ממך? גם אם הוא לא קיבל ממך טובה והנאה, לדעת הרמב״ם, השבועה קיימת. אז מה אתה צריך ללכת לחדש את השבועה? אף על פי כן לא סמך בדעתו על השבועה. הוא לא סמך על הרמב״ם. אבימלך לא סמך על הרמב״ם. לא סמך בדעתו על השבועה. למה? שימו לב. כי לא בגלל שהוא לא סמך על הרמב״ם, זה אמרתי בהלצה, אלא הוא לא סמך על השבועה, כי מודה שאם דיעבד התיר שבועתו מותרת, כיוון שלא הייתה טובת הנאה באמצע, ודין זה שווים בו כל המורים. לזה הלך ליצחק שהייתה לו טובת הנאה. הוא אומר, כי אמת, לדעת הרמב״ם, גם אם לא קיבלת טובת הנאה, אסור לך להתיר מבלעדיו. אבל, אם אני אתעקש ואתיר, בדיעבד זה מותר. בדין זה שווים כל המורים. זאת אומרת, בזה אין מחלוקת. אז אבימלך רצה להיות רגוע. הוא אמר, נכון, אברהם צריך אותי. גם לפי הרמב״ם, בכל מקרה הוא צריך אותי. אבל, אם הוא ילך ויתיר בלעדיי, זה יהיה מותר. ולכן, אני הולך ליצחק. שיצחק, אני יותר שם מבטיח את עצמי, כי ביצחק הוא קיבל ממני טובת הנאה, ועל ידי שהוא קיבל ממני טובת הנאה, לא יכול להתיר. ובזה כתבו הראב"ד והרשב"א והאחרונים, שהגם שהתיר דיעבד אינו מותר. זאת אומרת, הראב"ד והרשב"א כותבים שכשיש טובת הנאה, אפילו אם תתיר לבד זה לא יהיה מותר. אז אתם מבינים איך הוא סינדל פה את יצחק? אתה גרת בגרר, קיבלת ממני טובת הנאה. אם ככה, אני עכשיו אשביע אותך, והשבועה הזאת לעולם לא תהיה מותרת אפילו בדיעבד. כי אצל אברהם, בדיעבד כן יהיה מותר, אבל אצלך גם בדיעבד לא יהיה מותר. גם נתחכם לקחת אחוזת ופיחול, לחזק השבועה כאשר יבאר. אומר, לפי זה תיושב השאלה הנוספת, מה צריך להגיד לי את מי הוא לקח איתו? לקח את אחוזת מראהו, את פיחול צרצבאות, מי זה מעניין אותי? אם הוא הביא אותם רק בשביל כללי הטקס, אז הם בכלל לא מעניינים אותם, למה מזכיר אותם? הוא אומר, לפי הפירוש שביארתי, הדבר הזה יבואר, וכפי שעכשיו הוא יבאר. ואחוזת מראהו ופיחול. צריך לדעת למה הוא צריך לקחת אימו אחוזת מראהו, מה שלא עשה כן בימי אברהם. הרי אז כשהשבעת את אברהם, לא היית צריך את כל החבר'ה מסביב. למה עכשיו אתה עושה את זה עם אחוזת מראהו ופיחול? אכן התבאר העניין, על פי מה שנסתפק הרן בנדרים, בנשבע על דעת חברו, בשביל הטבה, אם דיעבד התירוהו, אם מותר אם ואם לא, ולא הוכרע. ולסברה זו חש אבימלך גם לשבועה זו, הגם שהוא בשביל טובה, ונתחכם לעשות חיזוק שלא תועילו עטרה. אומר אור החיים הקדוש, יש עדיין שיטה שאבימלך חשש ממנה. אמנם ראינו לדעת הראב"ד והרשב"א, שאפילו אם התיר לא מותר כאשר יש לך טובת הנאה ממני, בלעדיי אתה לא יכול להתיר, אבל הרן עדיין מסופק בזה. אבימלך החליט גם לצאת לשיטת הרן, להבטיח 1000% שלא תוכל להתיר. עכשיו בואו תראו איזה התחכמות הוא עשה. הוא על דרך מה שאמרו בגיטין, מחלוקת רבי יהודה ורבנן. רבי יהודה סבר, נדר שהודר ברבים, אין לו התרה, כיוון שנדר בפני רבים, שוב אינו יכול להתירו, ורבנן סוברים יכול להתיר.
מה זאת אומרת? אם אני נדרתי נדר ברבים, לפני כולם אמרתי, אני אעשה כך וכך. לדעת רבי יהודה, אין לו אתרה. כיוון שנדר בפני רבים לא יכול להתירו. רבנן אומרים, אפילו אם נדרתי בפני כולם, הנדר הזה יש לו אתרה. ואמרו בגמרא, אמר הממר, אפילו למאן דאמר נדר שהודר ברבים, יש לו אתרה או הפרה. נדר שהודר על דעת רבים, אין לו הפרה. וכתבו התוספות, דעיק הפנים לומר, שלא דחה הממר דעת רי, שאמר נדר שהודר, דעת רבי יהודה, שאמר נדר שהודר בפני רבים, אין לו אתרה. וגם בדברי רב יוסף נמי מוכף, דהלכה כרבי יהודה, ובמסקנה דבריהם העלו דהלכה כרבנן, והגאונים פסקו כרבי יהודה. וכפי זה נתחכם אבי מלך להביא עמו רבים, אחוזת ופיכול, כדי שידור בפני רבים. אם אני אבוא לבד, אז אתה עוד פעם, אתה נודר לי, אז לפי שיטת הרן, אם אתה תתיר בדיעבד, אפילו שקיבלת הטבה, לפי שיטת הרן עדיין יכול להיות שזה יהיה מותר. אני בא ונועל אותך מאוד כיוון. איך? אני מביא פה הרבה אנשים. נדר שהודר ברבים, אומר על זה האורח חיים הקדוש, אתה רואה שדעת רבי יהודה שאין לו התרה. ועל ידי זה שאין לו התרה, אני מבטיח שאתה לא תוכל להתיר את הנדר. ובפרט על דעת רבים. מה זה על דעת רבים? צריכים לדעת שהרבה פעמים כשדברים כאלה כתובים בחזל על אבי מלך, הדיון שלנו לא יודע מה היה דעתו של אבי מלך, אלא מה מתגלה לנו מתוך פסוקי התורה. מתוך פסוקי התורה מתגלה לנו שהיה פה רצון להבטיח את השבועה. אני עכשיו מנסה להבין, על פי התורה הקדושה, איך אני מבטיח פה את השבועה. מה התורה מעוניינת לספר לי בעניין הזה של אבי מלך? איך, מה התורה מלמדת אותי כאן? שאבי מלך הלך להשביע אותו. כי אני, יש לי קושי, הרי כבר הוא השביע את אברהם, אז למה הוא משביע? אז אני רוצה להבין על פי התורה, מה מלמדת אותי פה התורה. אני לא יודע נחשב על אותו אחד שקראו לו אבי מלך, מה עבר לו בראש. אתה מבין? אלא מה התורה מלמדת אותי בכל העניין הזה. אתה מבין? לא דנים פה אבי מלך, דן לפי שיטת הרן, לפי... אבי מלך לא הקרום, בור ועם הארץ. לגבי היום גם כן תופס. מה? ברדיו שאנשים שאני רוצים לשמה מתבואות וזה ברבים. על מה? על נדר, רגע, אני עכשיו רוצה להסביר. יש על דעת רבים. מה זה על דעת רבים? על דעת רבים זה אומר אני נודר על דעתכם. על דעתכם פירושו בהסכמתכם, לרצונכם. ואז כאשר אני נודר על דעתכם אין לו התרה. ולכן זה מה שהוא רצה, הוא רצה להשביע את יצחק שיהיה נדר ברבים ועל דעת רבים, כדי שעל ידי זה לא יוכל לאחר מכן להתיר. למעשה, גם אם בן אדם נדר בבית הכנסת ברבים, יש לו התרה, אבל כתוב שלא להיות מן החכם המתיר כאלה נדרים. כך כתוב. כן, כתוב בהלכה, לא להיות מן החכם המתיר כאלה נדרים. ובפרט שאדם שנדר נדר כזה הוא גורם הזק לבית הכנסת. כי אם מכרו פה הוצאת ספר תורה, אתה קנית ב-100 שקל, והיה מישהו שאמר 70, אז הקדש הפסיק 70 שקל. אם אתה היית שותק, אז היום מוכרים את ההוצאת ספר תורה ב-70, והוא כן היה משלם. אתה קנית ב-100 ולא שילמת גרוש, כי עשית אתרה. הפסדת את המתכנסת 70 שקל. הפסדת את ההקדש. לכן לא מתירים נדרים כאלה. והנה, נחלקו האמוראים בגיטין, וזה לשונו. ידעו בו רבים, וכמה רבים, נדר שידעו בו רבים, כמה זה רבים? 150, 3, כמה? רב נחמן אמר 3, רבי יצחק אמר 10, והצצתי בדברי רבותינו, שנחלקו רבי יהודה ורבי נחמיה, וזה לשונם, רבי יהודה אומר, אחוזת מרעהו היה שמו, רבי נחמיה אומר, סיעת מרחמו היא, עד כאן. יש מחלוקת פה בפשט הכתוב, הוא לקח איתו את אחוזת מרעהו. מה זה אחוזת מרעהו? פירוש אחד, קראו לו אחוזת, והאחוזת הזה היה מרעהו. יש פירוש אחר שאומר, אחוזת מרעהו, הכוונה סיעת אוהביו. החבר'ה, סיעת אוהביו. עכשיו תראו איך זה משנה. ואולי, כי מחלוקתם תלויה במה שנחלקו האמוראים. אחד אמר 3, ואחד אמר 10. רבי יהודה, שאמר אחוזת שמו, סובר כמה רבים? 3, ולזה אמר אחוזת שמו. ורב נחמן סובר 10, לזה אמר סיעת מרחמוי, שבזה היו 10 לתכלית הכוונה, כדי שיהיה בפני רבים שאין לו התרה וכדעת רבי יהודה. שמה זה ביאור נפלא.
הוא אומר, בזה עצמו נחלקו, כדי לידור ברבים, כמה צריך, 3 או 10? הוא אומר, בזה עצמו נחלקו, נחלקו אני צריך 3 או 10. ולכן, הדעה שאומרת שאחוזה זה שם של בן אדם, אז יוצא שהיה פה את אבי מלך, היה כאן את אחוזת, היה כאן את פיחול, כמה זה? 3. הוא אומר, זה רבים. הוא סובר כמאן דאמר שרבים זה 3, לכן הוא אומר, אחוזת זה שם בן אדם, מספיק 3 אנשים, כדי זה יהיה נדר ברבים. אבל המאן דאמר השני אומר, לא, אחוזת זה סיעה. אז ביחד כמה היו? 10. ולמה אני צריך 10? כדי שזה יהיה נדר ברבים. כי הוא סובר שנדר ברבים זה 10. בעצם הם נחלקו, זה שאומר 3 או 10 פה, נחלקו כמה צריך בשביל נדר ברבים. האם צריך 3 או שצריך 10? ואפשר שנתחכם גם לדעת רבנן שאמרו שישנו בהתרה, ולזה הביא פיחול. וכדברי הממר שיודו רבנן בנדר על דעת רבים שאין לו התרה. לזה הביא פיחול, ואמר רבי נחמיה, פי שכל צבאות אליו, והשביעו אבי מלך ליצחק על דעת כל צבאותיו. אומר עוד הסבר, למה הביא את פיחול שר צבאו? פיחול זה פי שכל צבאות אליו, הוא היה שר הצבא, הוראה שלא כל הצבא עושה, הרמטכ"ל. הוא אומר, לכן הוא משביע אותו יחד עם פיחול. מה הוא רוצה להרוויח מפיחול? על דעת כל צבאותיו. תשמעי, כשיצחק נשבע, זה לא רק על דעת הרמטכ"ל. הרמטכ"ל, הדעה שלו זה דעה של כל הצבא. אז כשהוא משביע אותו, אז זה על דעת כל הצבא בעצם. ואז אני מרוויח שזה בפני רבים, זה בעצם כמו בפני המונים, לא רק בפניו. וראיתי כי רבי יהודה ורבי נחמיה, שנחלקו בפירוש אחוזת, נחלקו גם כן בפירוש פיחול. ואפשר כי טעם אחד לשתי המחלוקות. רבי יהודה שסובר אחוזת שמו, וסובר כיוון שטעם אבי מלך הוא שיהיה הברית בפני רבים, ורבים הם 3, לזה הניח הכתוב כפשוטו, 3 הם הרבים, אבי מלך 1, פיחול 2, ואחוזת 3. ורב נחמן שלא הספיק לו, רבי נחמיה שלא הספיק לו לקרות רבים 3, הוא פירש אחוזת סיעת מרחמוהי, אם ככה פיחול זה, למה הביאו? זו שאלה יפה. אתה אומר צריך 10, אבל כבר הבאת את כל החבר'ה, את סיעת אוהביו. אם יש סיעת אוהביו יש כבר 10, מה אתה צריך את פיחול? מילא לזה שאומר צריכים 3, אז אני 1, זה אבי מלך, פיחול 2, אחוזת 3, אז אני חייב את פיחול. אבל לפי המאן דאמר השני שאומר אחוזת אוהביו, מה צריך את פיחול? יש לי כבר 10. וכי הביאו למה הוא צריך הכתוב, וכי הביאו למה הוא צריך הכתוב להזכירו. וגם אם הבאת אותו, מה אתה צריך להזכיר אותו בשם שלו? זה מיותר, כי העשרה היא נהינם בשיעה, שאין שיעה פחות מהעשרה. שיעה כשכתוב תמיד זה 10, ברגע שיש שיעת אוהביו אז אני יודע כבר יש 10. מה אתה צריך להגיד לו הוא הביא את פיחול? וגם אם הוא הביא אותו, גם אם הוא הביא אותו, מה אתה צריך להזכיר את השם שלו? מה זה חשוב לי? לזה פרש פי שכל צבאות נשמעים אליו, ולמידה אחרת נתכוון שתהיה על דעת רבים כמו שכתבתי. לכן הוא בא ואומר לך, אתה יודע מה הוא צריך? כי הוא רוצה שתהיה על דעת רבים. זאת אומרת שתהיה פה את ההסכמה שלו, וברגע שתהיה את ההסכמה שלו, זה לא רק ברבים, אלא זה על דעת רבים, בהסכמת הרבים, כי הוא בעצם תלויים בו עוד רבים אחרים. ולא יקשה בעיניך מה שפירשי שנחלקו התנאים באמת שנחלקו האמוראים, כזה הם רבים, כי לא היו האמוראים בקיאים בברייתות ובפרט באגדות. יש לו קושייה, כי הרי לפי הפירוש שלו מחלוקת התנאים היא עצמה מחלוקת האמוראים. מה המחלוקת? מה שהוא הסביר לאל, האם צריך 3 או 10, זה המחלוקת פה בדיוק, האם אבי מלך הלך עם 3 או הלך עם 10. אז מה, נחלקו תנאים והאמוראים באותה מחלוקת? מה האמוראים צריכים לחלק אם כבר תנאים שלפניהם דיברו בזה? אומר, אל תתפלא, לא תמיד האמוראים היו בקיאים בברייתות. כל אמורה ידע את כל המשניות, אבל את הברייתות לא תמיד ידעו כולם. וכיוון שכך מבאר אורח חיים הקדוש, את דעת התנאים בנושא לא ידעו האמוראים, ובפרט באגדות, שבאגדות פעמים רבות שלא היו יודעים האמוראים מהי דעת התנאים בענייני אגדות למיניהם, ולכן ייתכן מאוד שנחלקו באותה מחלוקת שכבר קדמו להם תנאים ונחלקו בה.